אני רוצה להסביר את השכל שנמצא מאחורי, תודה שאתה חולה, תודה שתמיד רע לך, תמיד יש חיסרון, מה יש מאחורה, אוקיי? אחד הדברים שהכי קשה לבן אדם, זה להרגיש רע. עכשיו, שאומרים למישהו, תודה שתמיד יש חיסרון, תודה שאין לך פתרון, לזה שאתה תמיד לא מושלם, הוא מרגיש עוד יותר רע. עכשיו, מה ההפך של תמיד יש חיסרון? ההפך של תמיד יש חיסרון, זה אף פעם אין שום חיסרון. עכשיו תתרכזו. הבן אדם בעיקרון סובל... ההפך של ההפך, כי אפילו גם נגיד יש יתרון בסוג של חיסרון. לא משנה, מבחינתי תמיד יש יתרון, אין בעיה. תמיד יש יתרון או אף פעם אין חיסרון. מבחינתי זרוק את שני ההפכים. כאילו שניהם מתאים למה שאני רוצה להגיד. עכשיו ככה. כשאני אומר לבן אדם, תודה שתמיד רע לך, גם, סליחה, תודה שתמיד גם רע לך, או תודה לכך שתמיד יש גם חיסרון, מה שהמטרה, זה חלק מהמשפט. המטרה היא, זה שהוא יגיד, רגע, מה, באמת תמיד יש גם חיסרון? אז איך יכול להיות שאני רוצה את זה? אני רוצה את זה כי אני מוכן לקבל את זה שתמיד יש גם חיסרון. זאת אומרת, כשאתה בא, כשאתה רוצה להיגאל, אתה לא חייב להודות שאתה חולה. אבל אתה צריך להודות, אם אתה לא מודה שאתה חולה, אז אתה יודע שאתה בריא. עוד פעם, נותנים לך כדור. אתה אומר, אני לא רוצה לקחת את הכדור, אני בריא. אז או שאתה יודע שאתה חולה ותקח את הכדור, או שאתה יודע שאתה בריא ותפסיק להגיד שאתה חולה. כאילו, אתה לא חייב להודות שאתה חולה. גם זה בסדר שאתה יודע שאתה בריא. אבל אל תעמיד פני חולה, וכשאומר לך, קח את התרופה, תגיד, לא, אני בריא. אתה מבין את המסר? אתה לא חייב להודות שאתה חולה. אבל אתה חייב להודות, או שתחליט, אתה חולה או בריא. אם אתה חולה, בבקשה, ככה פתרון תיישם. לא, אין לי כוח ליישם, אני לא חולה. כי אתה מבין שזה יעזור לך, אבל אתה אומר, לא, אני לא חולה. אני לא חולה, אז תגיד מהתחלה שאתה לא חולה. תפסיק להעמיד פני חולה, לבוא לרופא, לקחת את הכדורים, לזרוק, להגיד לו, אני לא צריך את זה, ולהגיד למה נשארתי חולה. תחליט, אתה חולה או בריא. מסר שאני מנסה להעביר, זה אתה לא חייב להודות שאתה חולה. אתה אבל חייב להודות במשהו. או שתגיד אני בריא, ומקובל עליי בלב שלם שתמיד יש חיסרון, או שתגיד אני חולה, ורע לי בצורה נוראית, אבסולוטית, מכך שתמיד יש חיסרון, ובכל אחד במקרים תיגאל. או שתגיד, בלב שלם מקובל עליי שתמיד יש חיסרון, אני הכי בריא בעולם, או שתגיד, אני הכי רע לי בעולם, אני לא רוצה להיות קיים מרוב שרע לי מזה שתמיד יש חיסרון, בשני המקרים אתה תגיע לאותו מצב של שלמות. זה הרעיון. ואם זה חצי חצי, אם בן אדם אומר לא, אני חצי בריא, חצי חולה. אז מה אני, למה שאני אשקר ונגיד שאו שאני בריא או שאני חולה, ואם אני חצי בריא, חצי חולה? תשובה, אין בעיה, תגיד את האמת, תגיד שאתה חצי בריא, חצי חולה. ובמקום שאתה חולה תיקח את התרופה, במקום שאתה בריא אל תתלונן. כי הבעיה של הבן אדם זה שהוא אומר שהוא פחות בריא ממה שהוא, ויותר, הוא כאילו, אם הבן אדם אומר, תקשיב, אני X בריא, X חולה, אז אין שום בעיה. הבעיה היא שהוא מעמיד פנים שהוא יותר חולה ממה שהוא, בא לרופא, וכשהרופא אומר לו, קח את התרופה, אומר, לא, אני בריא, והוא לא באמת משוכנע שהוא בריא. זאת אומרת, מותר לך להגיד שאתה חולה, שאתה בריא, ולא לקחת את התרופה. מותר לך להגיד שאתה חולה אפילו 50%, אז תיקח 50% מהתרופה. אבל אם אתה מתחיל לשחק עם המינונים, ואתה לא ישר עם עצמך, אז מה שקורה זה שנוצר מצב שאתה מרגיש שאתה חולה, אתה לא לוקח את התרופה, אז היא לא מרפאת אותך, ואז אתה אומר, הרופא דפק אותי. וזה קשור למה שהסברתי פעם, שבן אדם אף פעם לא מרגיש רע יותר ממה שהוא רוצה. או במילים אחרות, בן אדם תמיד הכל כרצונו. כי בן אדם שלא רוצה משהו ב-100%, אז הדבר הזה לא קיים. וזה קיים רק כפי כמה שאתה רוצה את זה. ואם אתה תודה שאתה באמת רוצה את זה, אז אתה לא חולה. נגיד בן אדם בחרדה, אם בן אדם באמת יבדוק, הוא יראה שהוא רוצה להיות בחרדה. הוא בחרדה ובעצמו רוצה בחרדה, אז הוא כבר לא חולה. גם בכל מחלה פיזית, בן אדם שבא רפואית, אז לא מצד המחלה, מצד הסבל שלך למחלה. אוקיי. והאמת היא, גם מצד המחלה עצמה. איך? תבדוק. כי אם אתה תבדוק, כי אם באמת לא היית רוצה את המחלה, אז לא היית חושב עליה. אם היית שונא אותה, לא היית חושב עליה, ואז לא היית יודע שאתה חולה. גם, זה כבר תלוי במשהו אחר, זה תלוי בעד כמה אתה משפיע על המציאות החיצונית או לא, זה נושא בפני עצמו. אם נאמר שכן, אז כן, אם נאמר שלא, שלא, או נאמר שלא, אז לא. זה שאלה אחרת. יש אנשים שנולדו עם מחלות גנטיות.
זה נושא אחר, זה נושא בפני עצמו, זה נושא בפני עצמו, לא, אבל אני טוען שאם הם לא היו רוצים בשום פנים אופן את המחלה הגנטית, אז אתם פשוט תאומית הבדים, נכון? זאת אומרת שהם לא באמת לא רוצים את המחלה הגנטית. שילדים עם... אבל ביום שנודע להם על המחלה, הם התאבדו. מה זה ליפות? לפעמים יש חלדים ארבע שעושים דיאליזה, אדומה. אני לא אומר שלא, אני רק אומר משהו אחר, שהבן אדם רע לו רק מדבר שהוא מוכן לקבל אותו. כי אם הוא אומר, אני לא מוכן לקבל את המחלה, הוא היה מתאבד ואז לא רע מזה. זאת אומרת, רע לך רק כי אתה מוכן לחיות עם זה. זה מה שאמרתי. מצב שני, גם לא טוב לך עם זה לכן, אתה נלחם בזה, אבל זה לא שרק לא טוב לך עם זה, כי אם לא טוב לך עם זה, אתה קופץ. מה אתה יודע? אבל אתה לא קופץ עם זה. זאת אומרת, שרע לך, אתה נלחם בזה, אבל לא רע לך עד כדי אני מתאבד. זאת האמת. למרות שגם התאבדות, אם זה עוזר, זה מסכת. טוב, זה הבנו את זה? לא, כי אני לא רוצה לדבר על הנושא הזה עכשיו. הנושא השיחה זה כרגע, זה לא האם אתה רוצה משפיע על המחלה, כן או לא. הנושא היה להעביר מסר. אתה לא חייב להודות שאתה חולה, אבל אתה חייב להודות שאתה בריא. ואתה גם לא חייב להודות שאתה בריא, מותר לך להיות 50%, 50% או כל מינון, רק מה שאתה חולה, תגיד חולה, מה שאתה בריא תהיה בריא, מה שאתה חולה אתה תיקח תרופה ותהיה בריא, מה שאתה לא בריא, אל תתלמש שאתה חולה. זה כל הסיפור. הבנו?